אל תדאגו, הקניון הזה לא יעצור אותנו. יש לי רעיון. אפשר להשתמש בקרש הזה כנדנדה ולהידרדס החוצה מהאוויר. עם משקל מדויק, זה יכול לעבוד. הוא מוכן! בואו נעשה את זה! עכשיו תראו איך נראה מקצוען. זה היה רק סיבוב חימום. אאוץ'. גם זה קו. אוקיי, כולם ביחד. אני תופס. בואו ננסה את זה שוב. אופס. אני תופס. לא, אני תופס. תזכרו לי, מי הציע את הרעיון הזה? אני, אני לא אוהב נדנדות. אולי הגזמנו קצת? להידרדס לי קצת מהטיול הזה. ראיתי אותך, חייכת, וכוח החיוך מכה שני. אני, אני לא אוהב חיוכים. אתה כן אוהב. הדרדסים, סדרה חדשה, בניק.